יושבים על כיסא, ומשחררים רגע את הגוף. לוקחים נשימה עמוקה, מותחים את הגוף לגובה, תוך כדי טלטול כזה לצדדים כדי לשחרר את כל הקיבעון בעמוד השדרה, בכתפיים, הצוואר, את הראש רגע, מסתובב ימינה שמאלה, וכשהוא מגיע לקצה הוא קצת לוקח איתו את כל החלק העליון של הגוף. מהאגן ומעלה אנחנו בטיטול קליל כזה, מסתובבים מצד לצד, המבט פתוח לגמרי על האופק, נותנים רגע לידיים ללוות את התנועה עם המבט ימינה שמאלה, בגובה הכתפיים, ממש פריסה בתנועה בתוך השדה שלנו, שמשתחרר, נפתח עמוד השדרה בפיתולים עדינים, האגן יציב על הכיסא, המבט מגיע ממש מאחורינו, לאט לאט לתת לידיים קצת לרדת, לתת להם למשוך את הכתפיים למטה, לנער את הידיים למטה, לנער את כפות הידיים, לנשום עמוק, להוציא הנחות מהפה עם הנשיפות, לוקחים מהאף, מוציאים מהפה. עם פרצופים, כרגע לוקחים אוויר מהאף, משחררים בלסתות, בלשון, עוד. קצת מסאז' לפנים, ממש למתוח מלמטה למעלה, את המצח לגובה, לתת לזה לפתוח לנו את המבט, למתוח גם לכיוון הרכות, לפתוח גם למעלה וגם לצדדים, מסאז' בפינת העיניים בפנים, ליד גשר האף, מתיחה של הגבות מהאמצע, הצדדים, לפתוח, ומגשר האף מתחת לעיניים גם, לפתוח, לפתוח עד האוזניים. משני הצדדים של האף, למטה ליד הנחיריים, שתי נקודות, מסאז', לשחק עם הפה, עם ההסתות, וגם מהנקודה הזאת יוצאים הצידה עד למפרק, מסאז' במפרק, בפרצופים, המשחק עם הלשון, כמו שלא עושים מסטיק, לשחרר מתוך המפרקים האלה את המתח שיושב שם, אנחנו מאחסנים שם מלא מלא מתח. ואז לאוזניים, מניחים את היד על האוזן בעדינות, לא חזק, ורק יוצא שהיד נוגעת רק באזור שמסביב לאוזן, ועושים סיבובים, ומותח קצת את כל האוזן ואיפה שהיא מתחברת עם הראש. 9 סיבובים לכיוון אחד, עם נשימות. ו9 סיבובים לכיוון השני. ואז לאורך האזור הקיצוני של האוזן, מלמעלה עד למטה, למתוח עם שאיפה, ועם נשיפה לסתום את האוזן עם התנוך. שאיפה, נשיפה.
שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. שאיפה מותחים פעם אחרונה, משחקים קצת מסאז' וכל האזור הזה מסביב לאוזן. סותמים את שתי אוזניים לרגע חזק, משחררים ומתרחקים, ונותנים לידיים להישאר בקשר עם האוזן מרחוק. נשארים מחוברים מתוך הטוב של האוזן, מרגישים אותו עם הידיים, ושאיפה מתרחקים, נשיפה מתקרבים טיפה, מרחוק. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. שאיפה אחרונה, משתחררים מהאוזן ונותנים לידיים להיכנס לתוך הבצק, השדה הזה מסביב לראש, ממש להביא לשם כלילות, לפתוח את הדחיסות, לשחרר את הדבק, ואנחנו ממש משחקים עם מה שבתוך הראש מרחוק, עם הידיים, מזיזים, עושים מסאז' למצח מרחוק, פותחים אותו, הולכים לבלוטה מעל הראש, פותחים, נותנים מרחב בתוך השדה, נושמים, מתרחקים, נושפים, חוזרים, הולכים קצת יותר אחורה, שאיפה, נשיפה, לאזור האחורי של הראש, שאיפה, נשיפה, לאזור של הצוואר, שאיפה, נשיפה, שאיפה, פותחים, מתיישרים, נשיפה, מתעגלים, שאיפה, מתיישרים, ידיים מתרחקות, נשיפה, מתעגלים. כל הצוואר, כל הראש, מתכופף הראש קדימה, שאיפה, הוא מתחיל להתיישר בעדינות. נפתחים עם הנשיפה, הראש נופל, הגב מתעגל. ההתיישרות מתחילה בחלק התחתון של עמוד השדרה, חוליה אחרי חוליה אחרי חוליה, חוליה, כל הגב מתיישר, ואז הראש נותנים לו רגע ליפול אחורה בסוף השאיפה, ועם הנשיפה נותנים לו ליפול חזרה קדימה ומתעגלים, הידיים באות מקדימה. זה כל הגוף שנושם, כל הגוף שמתיישר, שנפתח, שמתרחב, וכל הגוף שהולך להרפות עם הנשיפה, והנשיפה היא שחרור של צליל של עשן מהפה, של מתח, הנחה. והתנועה קצת משתנה, אז זה כל הזמן הפעימה הזו בין פתיחה להרפיה, התעגלות, התכנסות, וצמיחה מהשורש, מהאגן, הצמיחה מתחילה כמו פרח שנפתח, מתחבר לשמיים וחוזר להיסגר בערב. מבפנים הכל, כל הבלוטות משתתפות, הכל משתתף בפעימה הזאת, בנשימה הזאת של התרחבות, פתיחה, התמתחות, התרחבות עד הסוף, עד קצות האצבעות, והרפיה והתכנסות פנימה, לתוך הגוף, לתוך המרכז של הגוף, לתוך הליבה. והנשימה ממשיכה להיות כמו ריח של פרח שנושמים פנימה עם השאיפה, עם חיוך, והנשיפה היא שחרור עמוק, גם של צליל, גם של הנחה, גם של מתחים רגשיים, מחשבתיים, הכל החוצה. אנחנו נותנים לידיים להוביל תנועה שאנחנו לא בוחרים, שאיפה, נשיפה. כל הזמן הפעימה הזאת. אנחנו מרגישים שכל המשאבות בגוף נסגרות
מתרכזות, מתמרכזות עם הנשיפה, הכל נפתח עם השאיפה. עוד אחד כזה, כל הגוף נפתח, כפות הרגליים מחוברות לאדמה. הצמיחה הזאת מבפנים והנשיפה שמחזירה אותנו למרכז. אנחנו עם הידיים מול הבטן, מעבירים את כל הנשימה לשם, ממרכזים שם את הנשימה, את התנועה. הגוף ממשיך להשתתף, אבל המוקד עכשיו בבטן התחתונה. היא מתנפחת, היא מתרוקנת, הגב מתעגל. עדינות, בחיוך, באהבה, הבטן. אנחנו מוצאים את האוויר, היא נכנסת פנימה, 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 הגב עגול. עם השאיפה, הבטן יוצאת החוצה, הגב מתיישב. ושוב, זו פעימה יותר קטנה. הידיים מרגישות הנשימה, מתרחקות קצת ומתקרבות. האחרונה, הבטן מתרוקנת, הגב מתעגל, ואנחנו הולכים להניח את הידיים על הכליות. נשיפה, אנחנו מתיישרים הפעם. שאיפה הבאה אנחנו ננפח את הכליות לא בכוח, לא במאמץ, מאוד בעדינות, עם כוונה, ממלאים את הידיים עם האזור של הכליות, הגב מתעגל עוד יותר, עם הנשיפה מתיישרים. זה כמו קפיץ, שנמתח אחורה, שאיפה, נשיפה, הגב מתיישר. בזמן שהגב מתעגל הראש נופל קדימה, בזמן שהגב מתיישר הראש חוזר במבט רחקו. שאיפה, נשיפה. אנחנו בונים חזרה את החום, את הכוח בכליות, שאיפה. לא בכוח, נשיפה. שאיפה. כליות מתמלאות באור כחול, רפאים חדשים, נשיפה, הן מתנקות מהחרדות. אצלי, שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. פעם אחרונה שאיפה לכליות, עם חיוך. מכניסים שלווה לכליות, זה המקום של השלווה, של השלום הפנימי. ונשיפה. הידיים משתחררות מהכליות. שאיפה, נשיפה, באות קדימה, באזור מקלט השמש, מצד ימין הכבד, מצד שמאל החול והקיבה, שאיפה, כמו גלגל שמתנפח במקלט השמש, נשיפה, היא הולכת לנוח רגע.
פרח עדין שנפתח במקלט השמש. פרח צהוב מוזהב נשאפה. הרבה שחרור של צליל של הנחה עם הנשאפה. יש לנו המון מתח במקלט השמש. אנחנו רוצים אותה רכה ומשוחררת, נשאפה. הגוף משתתף, מתיישר עם השאיפה, נפתח, מתכנס עם הנשאפה. בנחת, שקט, אנחנו פשוט נושמים ונהנים מכל נשימה. ועם הנשימות, עם התשומת לב, עם המיקוד שם, מקלט השמש הולכת ונעשית יותר גמישה, יותר משוחררת. נפתחת בזרימה. ונוכחות מפייפת. הידיים מלוות כמו תמיד נפתחות וחוזרות קרוב לאזור של נושם. אנחנו שמים כוונה שמקלט השמש תחבר אותנו לכל האלמנטים, מסתכלים, הרוח שלנו. דרך הפתיחה הזאת, השחרור של מקלט השמש, נוכל להיות בנחת רוח. המקום הזה יקבל קול יותר גבוה, יותר חזק, מהמחשבות, מהרגשות. שאיפה הבאה, אנחנו נותנים לידיים לעלות מול הלב, מול הריאות. ונושמים לשם. בית החזה נפתח, מתרחב, בית החזה מתרוקן, מתכנס. הראש מלווה, נופל, ישר עם השאיפה, מבט לאופק, רחוק. שאיפה, הראש נופל קדימה. כל הזמן הזה, הכפות רגליים מחוברות לאדמה, יש לנו חיבור בין שמיים וארץ כל הזמן. נפלא, נשיפה. נפלא, עדינה, בלי שום מאמץ, בלי כוח. זה פתיחה, זה התרחבות, וזה התכנסות. התנועה רצופה, אין הפסקות, אין תנועות פתאומיות, יש זרימה טובה, יש פעימה. ונשימה שמלווה את הפעימה, שאיפה, נשיפה. כנפיים של פרפר שנפתחות ונסגרות. אנחנו עולים טיפה יותר גבוה מול החלק העליון של הריאות, לפני הכתפיים. נושמים לשם, רק לשם. שאיפה, נשיפה. הבוידם של הריאות, האזור שאף פעם לא מקבל אוויר, מביאים לשם את האוויר, מרעננים, פותחים שם חלונות, כמו שתי חלונות שנפתחות, האוויר נכנס ישר לשם, ועם הנשיפה, האזור, כתפיים נופלות קדימה, האזור מתרוקן.
נשיפה. פותחת לנו את הכתפיים, מפילה אותם אחורה, נשיפה, שחרור, הרפאיה. נשיפה. ועם כל נשיפה יוצא עשן מהפה, הגוף משחרר רעלים, משחרר רגשות, משחרר מחשבות, משחרר מתח. תנועה היא קטנטונת, היא כמעט לא רצונית, זה קורה מתוך הנשימה, הנשימה יוצרת את התנועה. עוד פעם אחת לאזור הזה, כמעט נושמים גם לצוואר, את החלק האחורי של הראש. ניקח רגע כמה נשימות ממש לחלק האחורי של הראש. עדין, עדין, עדין בלי כוח, רק כוונה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. הראש מתאוורר, מקבל אוויר, פותח מרחב בתוך התפיסות, בתוך המוח, בתוך כל המקומות שרגילים להיות דפוסים שם בפנים, לפתוח את הראש לאוויר. עוד פעם אחת, לפתוח את הדחיסות בראש, להיפתח לשמיים, ועם הנשיפה אנחנו מלווים התרוקנות, ירידה מלמעלה, מהראש, לכתפיים, לריאות, מקלט השמש, בטן תחתונה, הכל מתרוקן. לוקחים קצת אוויר לבטן התחתונה, ממש טיפה, בלי מאמץ. קצת אוויר לכליות, קצת אוויר למקלט השמש, קצת אוויר לריאות, קצת אוויר לכתפיים, קצת אוויר לראש. ומרוקנים הרבה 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 זמן. עד הסוף. נשארים בלי אוויר, מחכים, נשארים בלי אוויר, נשארים בלי אוויר. בזמן הזה משחררים קצת כתפיים, גב, נהנים מהשקט, מההתרוקנות הזאת, מהרפאיה. ואז מגיעה שאיפה חדשה, קצת לבטן, קצת לכליות, קצת למקלט השמש, לריאות, לחודי הריאות, לראש, מתיישרים, אנחנו מלאים אוויר ועם הנשיפה מרוקנים הרבה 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 זמן. עד הסוף, עד שהידיים יורדות, נופלות לצדדים, ממשיכים מיקרו תנועה פנימית, לרוקן, לשחרר, לעבוד, לתת לסוג של תנועה כמו עצה בתוך מים, עדין, עדין, עדין. מגיע הזמן השאיפה הבאה, אפשר ללחוץ עם שתי הרגליים באדמה, מתחילים בבטן, עולים לריאות, לכליות, מקלט השמש, ריאות, איפה שהידיים נמצאות שם, מגיע אוויר קצת לראש, קצת מתחברים שם למעלה, ונשיפה, הרפאיה, ארוכה, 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 ארוכה. עד שהידיים נופלות למטה, סוג של מיקרו תנועה בתוך מים, ממשיכה קצת לרוקן מבפנים, לחפש את הפירורים האחרונים של הנפח שעוד לא נגענו בהם. לתת לראש להסתובב טיפה, בלי אוויר, בלי נשימה. שחרר עוד קצת בצוואר, ואז מגיע הזמן שאיפה, זה כמו כנפיים שעולות, ואיפה שהידיים נמצאות שם גם מתמלא אוויר בפנים, בבטן, אזור מקלט השמש, ריאות, ראש, ונשיפה ארוכה, הכל מתרוקן מלמעלה, למטה, בולעים את הרוק בזמן שהידיים עוברות מול הגרון, וממשיכים את הנשיפה. ואנחנו ממשיכים לזרימה שאיפה מלמטה עד למעלה.
מתחברים לשמיים עם הנשיפה, וזו ברכה שיורדת מהשמיים, חוצה את הראש, בולעים את הראש, חוצה את הגרון, את הריאות, את הלב, את השמש, בטן תחתונה, בדרך הרגליים לאדמה. שאיפה מהאדמה לשמיים. אנחנו ערוץ לכוח שיורד מהשמיים דרך הגוף, חוצה את הגוף, שוטף אותו, מברך אותו, ועובר הלאה לאדמה, לאלמנטים, לאוויר, למים, לאש, זו שאיפה. זו חיבור לאלוהים. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה אחרונה. אנחנו הולכים לסוף הנשיפה את הידיים בבטן התחתונה. אני מדברת חופש תנועה, חופש נשימה, חופש בצוואר, חופש בכתפיים, חופש בעמוד השדרה, חופש בגב, חופש במגע בין הגוף לכתפיים. ידיים על הבטן התחתונה, אנחנו מזמינים לשם את כל האנרגיה שהתפזרה במערכת. זה המקום שאנחנו יכולים לאגור אותה, לשמור אותה, שנצטרך לכל הצרכים של הגוף. עושים סיבובים על הבטן התחתונה, מטמיעים פנימה, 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 לתוך המרכז האנרגטי של הגוף, לתוך המשאבה הראשית. שים שם עם נשיפה, ואז עם השאיפה הבאה נותנים לזה פעם אחת להתפזר לכל השדה, להביא לאיפה שצריך, את כל הקצוות של המערכת שלנו. בנשיפה חוזרים למרכז. פעם אחרונה בולים את הרוב, מרכזים, מבקשים לשמור על מרכז חזק במהלך חיים, ובתוך המרכז הזה חיוך שממלא את המערכת, נוכל להקטין כל אדם שנפגש.